אהלן, אני אוהב. אני הולך לשחק אתכם במשחק הזיכרון. יש לי פה כוס ופה בקבוק קולה. שימו לב, אין לי שום דבר בפנים. המטרה שלכם עכשיו תהיה לזכור איפה הכוס ואיפה הקולה. תסתכלו טוב, אני אחסה את הכוס ואת הקולה. איפה הכוס ואיפה הקולה? כמובן שפה הקולה ופה הכוס. בטוחים שהתרכזתם? לא נראה לי. בואו ננסה שוב. נשים חסה כאן את הקולה וכאן את הכוס. איפה הכוס ואיפה הקולה? כמובן שפה הכוס ופה הקולה. אבל עכשיו אני הולך לעשות את זה קצת יותר מהר, כי אני מבין שלא הולך לכם. תראו. אחת. שתיים. עושים גם את משחק הכוס והקולה? תלחצו כאן.